נעסוק בעזרת השם בדין שנקרא קידוש במקום סעודה. הכותרת הזו שאני שם באה לתת לנו את הדגש החשוב ביותר, איכן אדם יכול לקיים את מצוות הקידוש דווקא במקום סעודה, במקום שבו הוא אוכל לפחות כזית או לחם או דברים שנלמד עליהם בהמשך. לכן מהטעם הזה נתבונן ונראה שבמוצאי שבת עושים הבדלה בבית הכנסת. לעומת זה בליל שבת לא עושים הבדלה בבית הכנסת. מה ההבדל ביניהם? והסיבה, ההבדלה אינה תלויה בסעודה. ההבדלה אינה תלויה באוכל. ההבדלה היא עניין בפני עצמו. לעומת זה, הקידוש תלוי בסעודה. אם אכלתי, יצאתי ידי חובת קידוש. אם לא אכלתי, לא יצאתי ידי חובת קידוש. ניתן דוגמה. אדם שמרגיש לא טוב, לא יכול לאכול. במוצאי שבת, נכון, הוא עדיין מרגיש לא טוב, אבל אולי מחר בבוקר הוא ירגיש טוב. אולי הערב עוד 3-4 שעות הוא ירגיש טוב. הוא יוצא ידי חובה לך תחילה בשמיעה של ההבדלה מפי מישהו אחר, יהיה אשר יהיה, יכולה להיות אשתו ויכול להיות בנו שהוא גדול מעל גיל בר מצווה, הוא יצא ידי חובה, וכאשר הוא יבריא ויוכל לאכול, יוכל בהחלט לאכול בלי הגבלה. הוא יצא ידי חובה בהבדלה. זה בהבדלה, כיוון שההבדלה לא קשורה בסעודה. לעומת זה בליל שבת, אדם שהיה חולה בליל שבת ונמנע ממנו לאכול, הוא לא רשאי לעשות קידוש. ואפילו אם אחרים, בני ביתו, מקדשים, הוא יכול לענות אמן, אבל הוא לא יצא ידי חובת הקידוש, כיוון שאין בדעתו לאכול מיד. יעבור זמן, שעתיים, שלוש, עד שהוא יבריא, יוכל לשבת לאכול, רק אז הוא יוכל גם לקדש. הקידוש אמור להיות לא רק באותו מקום. לסעודה ולקידוש יש חיבור במקום, אלא גם רצף. הקידוש והסעודה באים מיד בזה אחר זה, שלא יהיה הפסק בין הקידוש לסעודה. למדנו אם כן, מי שמרגיש לא טוב לא יוצא ידי חובת קידוש בשמיעה. הבית כנסת זה לא מקום של אוכל. הבית הכנסת, אנשים נמצאים בו, אחרי עלינו לשבח, איש איש פונה לביתו. אף אחד לא מתעכב בבית הכנסת. למי נצטרך לעשות קידוש? בזמן הגמרא, כשהיה בית הערכה צמוד לבית הכנסת, היו חדרים סמוכים שהיו מאוכלסים באורחים, שהיו מביאים את המאכלים שלהם איתם. בבית הכנסת היו מקדשים בכל רם, וכל האורחים הנמצאים בחדרים היו שומעים את הקידוש מתוך בית הכנסת ויוצאים ידי חובה. לכן כותב לנו מרן בשולחן ערוך שבזמן הזה לא לקדש בבית הכנסת, שהרי איזה תועלת צומחת מהקידוש הזה? אין בית הערכה צמוד לבית הכנסת, ממילא אין תועלת בקידוש. יש בכל זאת נטייה להעלים עין ממקומות שהיה מנהג לקדש בבית הכנסת בליל שבת. כי היום אנחנו מכירים את המציאות. כמעט בכל עיר בארץ נכנסים לבית הכנסת גם יהודים שהם נקראים שומרי מסורת. או שהם לא יודעים איך לקדש, או שבביתם יש התנגדות לקידוש. ואז את המצווה דאורייתא, מצוות הקידוש כבר למדנו שהיא דאורייתא, מפסידים. הכותרת שנתנו בתחילת דברנו היום, היא כותרת שהיא דרבנן. אין קידוש אלא במקום סעודה, זו הגבלה דרבנן, לא דאורייתא. מצד דין תורה, זכור את יום השבת לקדשו.
מישהו קושר את הזכירה לסעודה, בדין תורה אין את הקשר הזה. חכמים הם שקשרו. לפחות נוכל להוציא ידי חובה מדין תורה את הבאים לבית הכנסת שלא מקדשים בביתם, או שלא יודעים לקדש בביתם. לכן הנח להם. נכון שמרן כותב שלא לקדש, מרן כותב שבבית הכנסת אין תועלת בקידוש. בכל זאת, עלינו להעלים עין, לתת להם להמשיך ולקדש, גם אם אני בטוח שישמעו בקולנו, גם אז אני אעלים עין ולא אמחה בידיהם, אתן להם לעשות קידוש בליל שבת בבית הכנסת. למדנו אם כן שהקידוש צריך להיות במקום סעודה. אני אתן דוגמה שאדם עשה את הקידוש בעצמו והוא לא יצא ידי חובה. למשל, אני צריך לגשת לבית של יהודי זקן שלא יכול לשתות יין. לא מיץ ענבים ולא יין יבש ולא יין מתוק, שום סוג יין לא טוב לו. הוא גם לא יכול הרבה לאכול לחם. הוא יכול מקסימום לאכול כזית, וזה גם בקושי. הוא מבקש ממני, בוא תקדש אצלי. אני נותן לו לעשות קידוש בבית שלו. אני נותן לו לטעום טיפה מהיין, לשתות רוב רביעית מהיין, אם הוא יכול. אם הוא לא יכול, אני בעצמי שותה רביעית יין, אבל רביעית לא פחות מרביעית, והוא יצא ידי חובה. יש אפשרות שהוא אוכל עוגות, שעל עוגות לא ניתן לקדש אפילו בדיעבד. אני שותה את הרוב רביעית או רביעית, ואני יצאתי ידי חובת הקידוש בשתיית רביעית, הוא לא טעם מהיין, והוא יצא ידי חובה. איך הוא יוצא ידי חובה? באכילה של העוגות. לא ניתן לקיים את מצוות קידוש במקום סעודה באכילה של ירקות. תפוחי אדמה, שעועית, כל מיני ירקות, גם לא באכילה של בשר, עופות, דגים, גם לא באכילה של אורז, שיהיה המאכל הטעים ביותר, המשובח ביותר, לא מקיימים בו את מצוות קידוש במקום סעודה. צריך שיהיה דבר שיש בו את היישוב הדעת, את הסמיכות הדעת, ואת זה מקבלים רק בחמישה מיני דגן בלבד, שזה עוגות או לחם, לא בדברים אחרים. לכן, אדם שלא יכול לאכול לחם, אדם שיש לו את החולי שנקרא צליאק, הוא לא יכול לקיים את מצוות הקידוש בליל שבת, אלא על ידי זה שיכוון בדעתו לצאת ידי חובה בשמיעה מפי מי ששותה רביעית יין, מפי מי שמסב לאכול ביחד איתו, הוא נגרר אגב כל בני הבית, הוא יוכל לאכול מהדברים שהוא רוצה, ולכתחילה אם הוא יכול לאכול פרי משבעת המינים, צימוקים, ענבים, זיתים, תמרים, רימונים, כל הדברים האלה הם נחשבים כשבעת המינים, ובדיעבד יוצאים בהם ידי חובה. לא ביתר סוגי הפירות. כל סוגי הפירות נחשבים כאכילת ערי, לא נחשבים כסעודה. גם אורז נחשב כאכילת ערי, גם כל הירקות נחשבים כאכילת ערי, גם בשר, דגים ועופות, כולם נחשבים כאכילת ערי, ולא מקיימים בהם את מצוות קידוש במקום סעודה. לגבי היין, שהוא נכון שהוא משבעת המינים, יש בו מחלוקת האם מקיימים בו את מצוות הקידוש או לא. ההלכה היא, אם הוא שתה רביעית בפעם אחת, נחשב הדבר כקידוש במקום סעודה. אם הוא שתה רק רוב רביעית, זה לא נחשב כקידוש במקום סעודה, ואם הוא רוצה לקיים גם סעודה, עליו לשתות רביעית נוספת בפעם אחת, כדי לקיים קידוש במקום סעודה. ולמה יין יוצא מכלל המשקים? כל המשקים לא נחשבים קידוש במקום סעודה, מלבד היין. זה יכול להיות מיץ רימונים, שהוא משבעת המינים, ויכול להיות מיץ תאנים,
שגם הוא משיבת המינים, יכול להיות סילן, מיץ של תמרים, שגם הוא משיבת המינים. בכל זאת, אין מקיימים בהם את המצווה של קידוש במקום סעודה. מה שונה היין? היין, הגמרא אומרת, מסעד צעיד, הוא סועד את הלב. אדם שותה רביעית יין מרגיש מעט שבע. הוא מרגיש כאילו שהוא אכל. אם הוא רעב, זה משקיט את רעבונו לתקופת מה. לכן, רק ברביעית יין אפשר לקיים את מצוות קידוש במקום סעודה. מי שמחמיר, שותה גם רוב רביעית וגם רביעית. מי שמקל, שותה רביעית אחת שבה הוא מקיים גם את מצוות הקידוש וגם את מצוות הסעודה. לכן דיברתי על יהודי שלא יכול לשתות יין, מבקש שאני אבוא ואקדש עבורו בביתו. אני שותה שם רביעית יין, קיימתי בעצמי קידוש וגם סעודה. אבל זו דוגמה שאני כן קיימתי את מצוות הקידוש. כאשר אני יושב בביתי לבד, אין לי צורך לקדש פעם שנייה בבית. ועשיתי קידוש בבית אחר, ושם שתיתי רביעית יין, יצאתי ידי חובה. אבל, למשל, כאשר בעל הבית יכול לשתות יין, אבל מסכן הוא לא יודע לקדש, הוא לא יודע לומר את הברכות כמו שצריך, זו פעם ראשונה בחייו שהוא מקדש, אז הוא מבקש ממי שכבר מנוסה, בוא בבקשה תעשה עבורי פעם ראשונה קידוש, אני אראה ואני אלמד ממך איך לקדש. הוא מוכן לשתות את היין, הוא יכול לשתות מהיין, אבל את הברכות הוא לא יודע לומר. אני הולך אליו, מסייע בידו, ואני אומר את כל הקידוש מתחילתו ועד סופו. מתחיל בכניסה לבית, שבת שלום שלום עליכם, אשת חיל, מיד לאחר מכן יום השישי ויחולו השמיים, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, אשר קידשנו במצווה ורצבנו, סיימתי ברוך אתה השם מקדש השבת, אני נותן לבעל הבית את הכוס, בעל הבית לוקח ושותה רוב רביעית, אני המקדש אפילו לא טעמתי מהיין, הברכות בוודאי שאינן ברכות לבטלה, שהרי כל כוונתי בברכות האלה היו עבור בעל הבית, לא היו עבורי. אני ידעתי שאני לא אצא ידי חובת הקידוש בבית הזה, שהרי אין דעתי לאכול שם. קידשתי רק עבור בעל הבית. לכן בעל הבית יצא ידי חובה, ואני לא יצאתי ידי חובה. איך אני יכול להוציא מישהו אחר כשאני בעצמי לא יוצא ידי חובה? התשובה לזה, כל ישראל ערבים זה בזה. דין ערבות, אני נכנס כאילו במקומו. כיוון שיש לי אחיזה במצווה, הרי אני חייב בקידוש, אני יכול להוציא את מי שחייב. בזה שהוא שתה מהיין, הוא קיים קידוש. בזה שהוא אוכל באותו מקום כזית לחם, הוא קיים גם מצוות סעודה. אני אחזור לביתי, אני אחזור עוד הפעם על הקידוש. הקידוש שעשיתי, לא קיימתי בו את מצוות הקידוש, לא יצאתי בו ידי חובת קידוש. לכן עליי לחזור עוד הפעם ולקדש בביתי. למדתי אם כן, שהקידוש במקום סעודה הוא תנאי לקיום המצווה. בלי שהתקיימה ההתניה כולה באופן מלא, לא קיימתי את מצוות הקידוש. אני אתן עוד דוגמה. באתי מבית הכנסת, כפי שלימדונו רבותינו, מיד עושים קידוש. אמרתי שבת שלום, אשת חיל, הכל כמו שצריך. סיימתי את הקידוש, שתיתי רק רוב רביעית מהיין, חילקתי לבני הבית לטעום, כולם טעמו. עכשיו רוצים קצת לנוח, יושבים על הספה, מדברים, מפטפטים. עברה שעה, שעה ורבע, ואז רוצים לגשת איתו לידיים ולאכול. זה יכול להיות בחורף, כאשר חוזרים מבית הכנסת מוקדם, ואז רוצים לקדש ולהמתין קצת עם האוכל. אסור בהחלט. הקידוש והסעודה אמורים להיות ברצף, מיד.
נכון, 5 דקות זה לא נורא, אבל זה צריך להיות מיד. לא יכול להיות שיהיה קיטוע בקידוש והסעודה שהם נפרדים לגמרי זה מזה. למשל, אתן דוגמה נוספת. אני לבד בבית. קידשתי, שתיתי רוב רביעית, בדרך ליטול ידיים אני שומע את החבר שלי שקורא לי. יצאתי אליו לרחוב, יצאתי אליו לחדר המדרגות, זה לא משנה. עמדנו ודיברנו 5 דקות, לא יותר. רק 5 דקות. על דה ועל ה, נחוץ יותר, נחוץ פחות, זה לא משנה. חזרתי לביתי, אני חייב לחזור על הקידוש פעם שנייה. היציאה מהבית, הדיבורים מחוץ לבית, לא היו בדעתי בשעה שקידשתי. לא הנחתי אדם שיקשר אותי, יחבר אותי, הקידוש והסעודה שיהיו ברצף. 5 דקות האלה נחשבים כהפסק, כהסח הדעת, חייב לחזור על הקידוש פעם שנייה. אני מראה כמה הרצף של קידוש וסעודה חשובים לא רק לגבי הסעודה, שיהיה מותר לאכול, אלא גם לגבי הקידוש. לא קיימתי את מצוות הקידוש. עוד דוגמה אני אתן. אני קידשתי בבית ואכלתי כזית. אחרי שאכלתי כזית, אני רוצה ללכת לאכול בחצר, רוצה לעלות לגג, לצאת מהבית לגמרי ולאכול בכל מקום שאני רוצה, מותר. כיוון שאכלתי כזית, קידוש וסעודה קוימו ברצף במקום אחד, היה קידוש וסעודה, יצאתי ידי חובה. ברגע שאני יוצא מהחדר, עובר לגג, עובר לחצר, לא היה בדעתי בשעת הקידוש לעבור לשם, ללא האכילה של כזית, אסור לי לצאת לחצר, אסור לי לעלות לגג, אסור לי לצאת מהבית, אני חייב קודם כל לאכול שם. אחרי שאכלתי כזית, הנה קיימתי קידוש וסעודה במקום אחד, עכשיו מותר לי להמשיך איכן שאני רוצה. זאת אומרת, למשל, בבית חם מאוד, במרפסת, בחצר, בגג, יש אוויר, הוא רוצה לצאת ולאכול שם, מותר, אבל אחרי הכזית. אם הוא רוצה לפני שאכל כזית, הוא לא רשאי, זה לא נקרא קידוש במקום סעודה. יש בדעתי, בכוונת חילה, מראש, לקדש בבית ולסעוד מחוץ לבית. אסור לעשות כך לכתחילה. אם זה חדר אחד גדול, הפינה הזו לא מוצאת חן בעיניי ואני רוצה לעבור לפינה אחרת ולא משנה מה הסיבה, מותר, כיוון שזה חדר אחד. חדר אחד, אפילו אם הוא גדול מאוד, נחשב כחדר קטן מאוד, מותר לעבור מפינה לפינה בלי שום הגבלה. אבל כשהוא יוצא מהחדר, אפילו אם זה יהיה חדר סמוך, או מרפסת של אותו חדר, והוא רואה מהמרפסת, מהחצר, מהחדר השני, הוא רואה את הנרות, הוא רואה את המקום שבו הוא קידש, הוא עמד ועשה שם קידוש. הראייה לבד לא מספיקה. אני צריך שזה יהיה מקום אחד, וכיוון שזה חדר אחר, מרפסת, חצר, זה כבר נחשב כמקום אחר, והקידוש לא נקרא במקום סעודה. לכן אסור לי לצאת לשם. אבל אם בשעת הקידוש כיוונתי, אני עושה כאן את הקידוש על דעת לאכול במקום השני, שממנו אני רואה את מקום הקידוש, מותר. למשל, הוא עושה את הקידוש בבית כי כולם עומדים בשעת הקידוש. אז נוח קרוב לנטילת ידיים, לא צריך לסבך את העניינים, הוא עושה קידוש בבית, שתו כולם מהיין ומיד ניגשים ליטול ידיים, יוצאים לחצר, שם יש אוויר טוב, על דעת כן הוא קידש, על דעת לצאת לחצר, ומהחצר הוא רואה את מקום הקידוש, הדלת פתוחה רחבת ידיים, הוא רואה את מקום הקידוש, נעים לו לשבת בחצר, מותר לעשות כך לכתחילה. כיוון שבשעת הקידוש הוא נתן דעתו על כך, הוא חשב על זה, על דעת כן הוא קידש, על דעת שהוא יאכל במקום אחר, לכן מותר.
אבל זה מפני שהוא רואה את מקום הקידוש. אם הוא לא רואה את מקום הקידוש, אינו רשאי. למשל, חדר אחד אינו ממוזג, חדר אחד ממוזג. הוא יושב לקדש, הוא עומד לקדש בחדר איפה שקרוב לנטילת ידיים, ושם אין מיזוג. הוא עובר לחדר שיש מיזוג ורוצה לאכול. אם הוא רואה את מקום הקידוש, מותר, אם כיוון על כך בשעת הקידוש, אבל אם לא רואה את מקום הקידוש, אפילו שהוא כיוון לאכול בחדר השני, אינו רשאי להמשיך לאכול בחדר השני, אלא אם כן אם התחיל לאכול כזית לפחות, במקום שבו הוא קיים את מצוות הקידוש. זה נכון לא רק לבעל הבית, זה נכון לכל בני הבית. כל מי שחייב במצוות קידוש, אינו יוצא ידי חובת הקידוש, אלא אם כן אכל באותו מקום. אכל באותו המקום כי יהיה מצוות קידוש, לא אכל באותו המקום לא כי יהיה מצוות קידוש. לכן, אם זה חדר שלא רואים את מקום הקידוש, אסור לעבור אליו, אפילו שנתן דעתו. אם זה חדר שמשם הוא רואה את מקום הקידוש, מותר לכוון בשעת הקידוש על מנת לאכול בחדר השני, יוצאים בזה ידי חובה. אבל אם לא כיוון בשעת הקידוש לאכול בחדר השני, לאכול בחצר, לאכול במרפסת, כיוון שבשעת הקידוש לא כיוון לאכול במקום אחר, אסור לצאת מאותו החדר, יכול לאכול רק באותו החדר, כמובן אחרי שאכל כזית, יכול לעבור למקום שנוח לו. לפני שאכל כזית, לפני שקיים את מצוות קידוש במקום סעודה, אינו רשאי לעזוב את מקום הקידוש, עליו לאכול שם כזית של לחם. זאת אומרת, גם בדיני סעודה, כך הדין, אדם שנטל ידיים והתחיל לאכול במקום אחד, ורוצה לעבור לחדר אחר, מותר לו. הוא לא חייב להישאר באותו המקום מתחילה ועד סוף. חשב לאכול כאן, וחם, יש זבובים, המקום לא ממוזג, אין אוויר, כל מיני סיבות יכולות להיות. התחיל במקום אחד ורוצה לעבור להשלים את הסעודה במקום אחר, מותר. היכן יברך ברכת המזון? במקום שבו הוא סיים את האכילה. תמיד הולכים אחרי סיום הסעודה. אפילו שהוא אכל את הלחם בעיקרו, במקום הראשון. במקום השני הוא אכל מעט לחם. בעיקר הוא אכל את הבשר, דגים, אורז, דברים כאלה שדיברנו עוד אותם, שזה לא נקרא סעודה. אבל כיוון שהם המשך לסעודה, יכול להמשיך במקום אחר, ואת ברכת המזון יברך במקום שהוא סיים את אכילתו. כל הדיון שדיברנו הוא על קידוש במקום סעודה, ואמרנו שאם הוא לבד בבית, יצא מהבית לחמש דקות, בין אם הוא יצא לחדר המדרגות, בין אם הוא יצא לרחוב, אמרנו שזה נקרא הפסק, כיוון שהוא דיבר עם חברו. מה יהיה הדין כאשר יש בני בית, יכולה להיות אשתו, או ביתו, או ילדיו הקטנים מאוד, בני 5-6, אבל הם ילדים טובים, יושבים ליד השולחן, האבא יצא לכמה דקות, הוא חוזר, הם ממתינים לו. כיוון שיש רצף בין בני הבית, היציאה של בעל הבית לא נחשבת כהפסק, לא נחשבת כהסח הדעת, ולכן לא צריך לחזור ולקדש, כי הוא מסתמך על בני ביתו. מזה נלמד שכך הדין גם לגבי סעודה. מאוד צריך להקפיד בכל השבוע לא לצאת מהבית באמצע הסעודה. מי שרוצה לצאת מהבית באמצע הסעודה, קודם כל יברך ברכת המזון, ואחר כך יצא. כי מי יודע כשהוא יוצא איזה הפתעה מצפה לו. יבוא איזה חבר שהוא לא ראה הרבה זמן, יעבירו חוויות ביניהם, יכולה להיות איזו נחיצות אחרת, שהוא ייאלץ להתעכב הרבה זמן, נמצא שהיה יסח הדעת מהסעודה, ואז הוא מסתבך, האם אני צריך עוד פעם לברך המוציא, עוד פעם ליטול ידיים, הוא לא יודע מה עליו לעשות. לכן, לא עוזבים את השולחן בכל ימי השבוע, עד שיברך את ברכת המזון. בירכנו ברכת המזון, אז יוצאים מהשולחן, אז עוזבים את הבית. אבל זה כאשר אין בני בית נוספים, כאשר הוא לבד.
כאשר יש בני בית שהם גורמים רצף לאכילה, אפילו אם הלך מביתו לחצי שעה וחוזר אחרי חצי שעה, החברים או בני ביתו עדיין יושבים ליד השולחן, מדברים דברי תורה על השולחן, הם אוכלים פירות על השולחן, הם כבר סיימו את האכילה, אבל הם עדיין יושבים באותו המקום, הוא חוזר, רשאי להמשיך באכילתו, לא חייב להמשיך את הברכה, ברכת המזון, ואחר כך נטילת ידיים והמוציא, אלא יכול להמשיך את אכילתו על סמך החברים שנמצאים באותו המקום, או בני ביתו שנמצאים באותו המקום. זה נכון בקידוש במקום סעודה, וזה נכון בכל הסעודות. השמירת הרצף היא הגורם שיהיה המשך ולא יהיה סח הדעת. מכאן נלמד קצת כבוד לשבת. עשינו קידוש. מיד אחרי הקידוש ניגשים כל בני הבית, ראשית לכל הגבר אחרי הקידוש נותן את הכוס לאשתו לטעום מהיין ומאחל לה שבת שלום, שיהיה ברכה והצלחה לכל השבוע. הגברת עונה כך לבעלה, הבן הגדול, הבת הגדולה, כל אחד לפי הגיל, נותנים להם לטעום מהיין, כל אחד שטעם מהיין ניגש, מנשק תחילה את ידו של האב, לאחר מכן את יד האם, וגם האב וגם האם מברכים את ילדיהם, איש איש כברכתו, כל אחד לפי שגרת לשונו, לפי הראוי והידוע לו, כך מברכים את הילדים, שנזכה לראות מהם נחת, כל אחד לפי הסגנון שלו. גמרנו לברך את הילדים, כל ילד שקיבל ברכה, רץ מיד ונוטל ידיים. נטל את ידיו, חוזר לשולחן, וממתין. לא לעזוב את השולחן ריק, זה לא כבוד, זה לא יפה. לא יפה שבני הבית יעמדו ויפטפטו, ואז כולם ביחד הולכים ניגשים לטול ידיים. משאירים את השולחן ריק, זה לא כבוד. כבוד של שבת, שהשולחן הערוך תמיד יהיה לו המשכיות, תמיד יישב מישהו לידו. לכן ראוי יותר ליטול את הידיים ומיד לחזור לשבת ליד השולחן. בני כל בני הבית קיבלו את הברכה, חזרו איש איש למקומו, בעל הבית אחרון נוטל את הידיים, יושב ובוצע מהפת. נמצא שהיה רצף גם בישיבה מיד אחרי הקידוש, גם בנטילת ידיים והסעודה, לא הייתה הפסקה, השולחן לא נשאר ריק, הכל על מקומו בצורה מכובדת, כראוי לכבודה של השבת. שלום ולהתראות.